שלום, דף י"ט, גאולת ישראל מחוברת היא עם התפתחות הצדק, המוסריות והאידיאליות והגברת שלטונם בעולם כולו, עם גאולת השכינה, גאולת עולמים, ויוצר העולמים כביכול, גואלנו משעבוד מלכויות, גואל צדק, נקרא בפי העם אשר מלאך השלום יקדים לבשר את הופעתו. כלומר, גאולת ישראל זה בוודאי שיבת ציון ובניין הארץ והקמת המדינה ומלחמות ישראל, בוודאי. אבל זה לא רק זה, לא בשביל זה ולא על זה ציפינו 2000 שנה. ודאי לגואלנו מצרותינו ומבעיותינו ומביזוי כבודנו, זה דבר לגיטימי, זה דבר טוב, זה דבר קדוש. אבל לא בשביל זה קמנו לעולם, לא בשביל זה נברא אדם, לא בשביל זה בלבד נברא כלל ישראל, לא בשביל זה סבלנו 2000 שנה כלשון השגרתית בפי בני אדם. נו, נו, מתי כבר יבוא משיח ולא יהיו לנו צרות? כך אנשים מדברים. כאילו המשיח הוא להציל אותנו מצרות. כאילו הקדוש ברוך הוא המשרת שלנו. אנחנו מבינים שאנשים מדברים ככה, אבל צריך להבין שזה שטחי, אגואיסטי. קל וחומר אנשים רחוקי תורה שמעוניינים בתחיית האומה כדי לפתור את הבעיות הקיומיות שלנו. זה קטנוני, הדבר הזה. לא לגואלנו מן הגלות החומרית, וגם לא מהגלות הרוחנית. בגלות אנחנו מתבוללים, נחזור לארץ, לא נתבולל. ודאי זה חשוב וקדוש, אבל בשביל זה נברא עולם? באמת. אז לפעמים, בפרק היסטורי כל כך חשוב, צריך להתרומם ולהבין את הדברים ביסודיותם. מותר לאדם להתפלל על הצרות שלו, מצווה להתפלל על הצרות שלו, אבל כשקמים בחצות הלילה לומר תיקון חצות, זה לא בשביל זה. זה מתפללים על
גלות השכינה, על גלות דבר השם בעולמו, על זה מתפללים. אם כן, גאולת ישראל מחוברת היא עם התפתחות הצדק, שיהיה צדק בעולם. צדק זה לאו דווקא במובן מה שנקרא היום צדק חברתי, זה גם צדק חברתי, גם צדק משפטי, גם צדקות, שעולם עם צדקות, עם מוסריות ואידיאליות והגברת שלטונם של הצדק המוסרי והאידיאליות בעולם כולו, לתקן עולם על חוד שעדיין וכל בני בשר יקרו בשני אחד ולפתת עם גאולת השכינה. השכינה זה האור אלוקי ששוכן בעולמים. והמוקרה חגיגה דף ה' עמוד ב', אם לא תשמעו במסתרים תבכה נפשי מפני גבה. אם אתם לא שומעים, אומר ריבונו של עולם, אז אני מודיע לכם שבמסתרים תבכה נפשי מפני גבה. מהי מפני גבה? מפני גאוותם של ישראל שניטלה מהם וניתנה לאומות העולם, ומפני גאוותה של מלכות שמיים שניטלה ממנה וניתנה לאומות העולם. מלכות שמיים, הקדוש ברוך הוא בפועל הוא לא מולך בעולמו, ודאי הוא יכול בן רגע לעשות כל מה שהוא רוצה, אבל כך גזרה חוכמתו שתהיה בחירה חופשית, וכך שהקדוש ברוך הוא לא מולך. אז והיה שלם מלך על כל הארץ. אז זה גאולת השכינה, גאולת עולמים. העולמים הם שבויים בידי קלקולים ויצרים ורשעות ורצח ומלחמות וניאוף וגזל, ויוצר העולמים כביכול, יוצר העולמים ריבונו של עולם בגלות כביכול. חז"ל אומרים כאילו פדעני, כאילו פדה את ריבונו של עולם. כמובן זה משל, הקדוש ברוך הוא ומעל כל העולמים, אבל הוא כאילו שבוי בעולמים. גואלנו משעבוד מלכויות. גואלנו משעבוד מלכויות. עיין ברכות למדלית עמוד ב', אין בעולם הזה למות המשיח אלא שעבוד מלכויות בלבד. משועבדים למלכויות, גואל צדק נקרא בפי העם. כלומר, גאולה שמחזירה בעולם צדק, צדקות עולמים, אשר מלאך השלום, אליהו הנביא, יקדים לבשר את הופעתו. כמו שהנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני יום השם הגדול ונורא, הוא אומר הרמב״ם בהלכות מלכים פרק י"ב, שאם המשיח יבוא אליהו הנביא ויחזיר בתשובה. אם כן, צריך להתרומם
ולהבין מה זה גאולת ישראל, מה למה אנחנו שואפים, ומתוך כך איך אנחנו צריכים לסדר את המדינה, את הגאולה, את הציונות וכל. עכשיו למעשה איך מקדמים את זה? קודם צריך להבין למה אנחנו חותרים. כך הוא כתב את ההפרש עין ג' לפני 110 שנים, וכמובן זה גם נכון בימינו, כי עוד לא הגענו אל המנוחה ונחלה. אז בפסקה הקטנה הזאת הוא אומר שצריך פתרונות טבעיים. יכול להיות פתרונות ניסיים, ואנחנו מאמינים בנס, אבל אין סומכים על הנס. כל מה שיתעמקו ויתבלטו יותר ויותר בקרבנו במהלך רוחנו ומפעלי עבודת חייתנו, ערכנו הפוליטיים, הלאומיים, המקוריים, העצמיים, ככה יתבררו ויעלו מתוך רוח קודש האלוקי של ההיסטוריה הישראלית, אשר יפעם בתוך מהלך עניינים והתפתחותם גופה, הפתרונות הטבעיים, הגמורים, הפשוטים, לשלושת השאלות המרכזיות אשר ביסוד עבודתנו הקדושה הזאת. פיצול שלוש שאלות מרכזיות שצריך לפתור. איך, מהם הפתרונות, מהם שלושת השאלות המרכזיות ואיך פותרים אותן? קודם על ידי התעמקות, מה שאמרנו קודם. התעמקות, מה זה גאולה? מה זה תחיית האומה? מה זה בשביל מה שיבת ציון? כל מה שהתעמקו והתבלטו, להבליט מה הדברים המרכזיים ומה הדברים המשניים. יותר ויותר בקרבים, במהלך רוחנו, מהלך הרוח, לימוד, התעמקות, הבנה ומפעלי עבודת תחייתנו. איך אנחנו פועלים, מתארגנים בכל זה. ערכנו הפוליטיים, הלאומיים, המקוריים, העצמיים, להבין שהפוליטיקה שלנו, הפוליטיקה הישראלית, היא לא זהה לפוליטיקה של הגויים. כי יש תנועות לאומיות בעולם כולו, אבל אצלנו זה משהו אחר. המדינה שלנו היא לא כמו המדינות האחרות, היא עולם אחר לחלוטין. מה הוא? זה למדנו קודם עוד ועוד ועוד. אז ככל שזה יתעמק, ככה יתבררו ויעלו מתוך רוח קודש האלוקי של ההיסטוריה הישראלית. יש רוח הקודש של אדם זה או של אדם זה? יש רוח הקודש של האריז"ל, על מדרגות ברוח הקודש. רוח הקודש של השופטים, רוח הקודש של שמשון,
ארבע פעמים כתוב ותאכל רוח השם, כתחלה, ותאכל רוח השם לפעמו מדן ועד אשתאול. יש רוח הקודש של פרט. השופטים רוח, רוח השם, על יפתח רוח השם, זה בתרגום רוח גבורתה מקודם השם. זה רוח השם של גבורה. יש רוח השם להבין את הגמרא, יש רוח השם לעשות חסד, יש רוח השם של גבורה, ויש רוח השם של האומה. לאומה, כלל ישראל, יש לה רוח השם, רוח קודשה האלוקי של ההיסטוריה הישראלית. כמובן, לא כל מה שהאומה עושה זה ברוח השם. לפעמים זה חטאים נוראים ואיומים וחורבן ראשון וחורבן שני. אבל לאומה יש רוח השם. יש דחפים אלוקיים, פנימיים, טהורים, אדירים. כגון רוח השם של האומה, כלומר, ארץ ישראל זה שלנו. רוח השם של האומה, לומר, זהו. נמאס עם הגלות, קמים, מקימים מדינה. רוח קודשה אלוקי של ההיסטוריה הישראלית. כל דור ודור פועל רוח הקודש של האומה. יש ששומעים, יש שלא שומעים, לא, זה שפת אמת אומר. שפת אמת אומר שהשם אמר לאברהם אבינו, לך לך. גם עכשיו הוא אומר, לך לך, לך לך. יש ששומעים, יש שלא שומעים. רוח הקודש של האומה. עכשיו התעורר רוח הקודש של האומה. בשיבת ציון, בעניין הארץ, יהודים התחילו לזרום, לזרום אל הארץ. וכל הזמן זורמים, לפעמים הרבה, לפעמים מעט, להקים את המדינה. יש גם שלא שומעים, יש, לא יודע, בניו יורק חצי מיליון יורדים, זו כמות אדירה, הם לא שומעים את רוח הקודש של האומה. רוח הקודש של האומה, ללכת לצבא, גם זה יש שלא שומעים. זה של האומה. אז יש רוח קודש אלוקי של ההיסטוריה הישראלית. ריבונו של, וכמובן, יש רוח הקודש אלוקי שבאומה, משנה, גמרא, ראשונים, אחרונים, וגם הספר הזה, כן, ברוך השם. אשר יפעם מתוך מהלך ענייננו והתפתחותם גופה. עכשיו, רוח הקודש זה לא ככה נופל מן השמיים ואנחנו עצלנים, כמו שהרמב״ם שולל זאת במורה נבוכים. שיש אנשים בעם חושבים, אדם הוא חי רגיל ו... הולך ברחוב ופתאום רוח הקודש. לא, ודאי זה לא ככה. אומרים ככה גם כלב, לא זוכר את המסתיים, כלב וחמור יכול להיות לא רוח הקודש, אלא רוח הקודש חל על עמל גדול מאוד של האדם. אדם עמל מה שהוא יכול,
פועל מה שיכול, מתבונן מה שיכול, ועל זה חל רוח הקודש. גם של הפרט, גם של הכלל. משל למה הדבר דומה? בבא בתרא י"ד. אף על פי שהנבואה נתלה מן הנביאים, חורבן בית המקדש, לא נתלה מן החכמים. החכמים יש להם נבואה. תוכיח, אומרת הגמרא, ברור. שני חכמים אומרים אותו דבר. זה לא יכול להיות. כי כל אחד יש לו שכל משלו וכולו. ואם שני חכמים אומרים אותו דבר, סימן שזה זרם בהם ברוח הקודש. הגמרא דוחה. אולי הם בני מזל אחד. מה שנקרא בעברית מדוברת, ראש אחד. בעברית, בגלועזית. אותו טמפרמנט האינטלקטואלי. זה לא הוכחה. הוכחה בית. חכם אומר משהו ואומרים, או, רבי עקיבא אמר את זה. פה אתה לא יכול לומר, הוא ורבי עקיבא ראש אחד. הוא זנב, לא. רק מה הדוחה. נכון, לעומת רבי עקיבא הוא אפס אפסים. אבל בנקודה הזאת, מה שנקרא בעברית מדוברת בקטע הזה, הוא חושב כמו רבי עקיבא. הוכחה שלישית. חכם אומר משהו, ו... הלכה למשה מסיני. פה אתה כבר לא יכול לומר כלום. איך החכם הזה אמר דבר שהלך למשה מסיני? מגמר הדוחה. כסומה בערובה, כמו עיוור שהולך בערובה. כלומר, החכם הזה זרק משהו, ירה לכל הכיוונים, ירה ויצא. ראשי מסיני, זה לא הוכחה. יצא לו. לא. אומרת הגמרא, יאהיב תמה, הוא נותן טעם, הוא מוכיח, הוא מביא סברה, זה לא שהוא זרק משהו ויצא לו. אז אם הוא מביא סברה, יאהיב תמה, אז איפה רוח הקודש? אומר רש"י, היי תמה, היי סברה, זה בא מריבונו של עולם. החכם שובר את הראש, אומר סברות, מקשה קושיות, מתבונן, מקשה, מתארס וכולו וכולו, ויש לו סייעתא דשמיא לכוון דברים נכונים. על זה חל רוח הקודש. המשל הוא כזה, יש גשם, מרווה פני אדמה. לא. מתפזר בכל השטח. אתה צריך לסול נתיב לגשם אל השדה. ואז הגשם מביא ברכה. אם לא מתפזר לכל עבר. אז על ידי שאדם שובר את הראש, לומד, הוא סולל מסילה. אחר כך שבא רוח הקודש בתוך המסילה. סוגריים. זה מה שהמצרים עשו. הנילוס עולה, מרווה פני אדמה. כלומר, שיטפון. שיטפון שהורס את הכל. עד שתפסו שכל וחפרו תעלות. ואז כשהנילוס עולה,
זה ממלא את התאווה. אבל ארץ ישראל נמטר השמיים תשתה מים, לא כי ארץ מצרים והשקית ברגלך כגן הירק. אז הם עשו, אז אדם הוא שובר את הראש, לומד תורה, אז יש לו סייעתא דשמיא לכוון אל האמת. זה הנבואה שלא נלקחה מן החכמים. הרמב"ן מגדיר את זה בשלוש מילים שם: נבואה, דרך, חוכמה. אותו דבר רוח הקודש הכלל ישראלי, כלל ישראל שובר את הראש, מתבונן, מתעמק, מה יהיה, מה יהיה, מה נעשה, מה איך נפתור את הבעיות, שובר את הראש, מתעמק, מקשה, מתרץ, עושה ככל יכולתו. ואז רוח הקודש האלוקי של ההיסטוריה הישראלית מביא לו את הפתרונות. הפתרונים הטבעיים הגמורים. לא נס. פתרון טבעי גמור. ומה עם נס? אין סומכים על הנס. אם הקדוש ברוך הוא יעשה נס, מעולה. אבל איך אתה יודע שיעשה נס? צריך פתרונות טבעיים. ואם הקדוש ברוך הוא ירצה, יעשה נס, לא ירצה, לא יעשה נס. גמורים ופשוטים. לא דברים מסובכים. לשלושת השאלות המרכזיות, אשר ביסוד עבודתנו הקדושה הזאת של גאולת ישראל. הרב חרל"פ, תלמידו של הרב קוק, כתב, הוא מאוד שמח שעשו תחיית האומה בדרכים טבעיות, והייתה סייעתא דשמיא. כי מה? כי הדברים הטובים שאדם עושה, הקדוש ברוך הוא עוזר לו. אבל חבל, אם היינו מאמינים שהשם יעשה נס, אז השם היה עושה נס. כי מה שאדם מתאמץ, פועל, יש ברכה אלוקית. האמנו בגאולה טבעית, השם עזר גאולה טבעית. אם היינו מאמינים בגאולה ניסית, השם היה מביא גאולה ניסית. הפסדנו. ככה כתב הרב חרל"פ, הוא כותב לרב קוק, אבל הבנתי שהרב לא אומר ככה. טעיתי. הגיע את הרב קוק. ייזהר מאוד כבודו מה שהוא אומר, שהוא שולל את הגאולה הטבעית. הוא מקצר, שלא יבוא לידי קיצוץ נטיות. זה מושג כזה בחוכמת הנסתר, מקצץ בנטיות. יש לך נטיות, אתה מקצץ, אתה עובד קשה, אתה זורע, אתה מגדל, זה הנטיות. כבודו מקצץ בנטיות, מבטל. כבודו אומר שזה חולשה, ואנחנו עושים את הגאולה בדרך חלשה כזו. לא, התחלת את הגאולה
זה לא חולשה, הוא אומר, זה גבורה שבגבורות. זה הקדוש ברוך הוא שפועל על ידינו מתוכנו. זו נקודה מאוד מרכזית, הדבר הזה שספר אורות סובב מסביב לזה, כי החרדים הם אמרו, מה זה הם אמרו? אומרים השם ילחם לכם ואתם תחרישו. רגע, אתה לא מאמין בשם? אתה לא מאמין שהשם פועל? אתה חושב שאתה פועל בעולם? כופר. תשובה, השם פועל. כל מה שקורה, השם פועל. אבל השם פועל על ידינו ומתוכנו. הוא פועל על ידי הפתרונות הטבעיים, הפשוטים, הגמורים לשאלות המרכזיות. מה עם שלושת השאלות המרכזיות? ומה הפתרונות הפשוטים שלהם? זה נראה בפעם הבאה, בעזרת השם. אז מה נעשה בינתיים? נלמד. טוב.